איילת שקד, יושבת ראש ימינה, ברוכה הבאה. תודה רבה, שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. אז בכירים בליכוד רצו אותך במפלגת הליכוד, את כידוע רצית להצטרף לשם, למה זה לא הצליח? תשמעי, מהרגע שהוכרזו על בחירות חוזרות, לי הייתה מטרה, המטרה המרכזית שלי הייתה לנסות לאחד את הימין האידיאולוגי לגוש אחד. ישבתי במסגרת מספר שבועות עם בנט ועשינו דיונים, כי הוא רוצה שאנחנו נתאחד עם זהות והבית היהודי עם עוצמה ונרוץ בשתי מפלגות. אני אמרתי שאני חושבת שצריך לחבר ביחד בחזרה את הציונות הדתית ולרוץ כגוש אחד. זה לקח לנו הרבה מאוד זמן. במקביל זה נכון שהיו אולי גם פניות מהליכוד והיו גם דיונים על זה. זה לא עבד, זה לא רלוונטי כרגע. אני חושבת שלכל פוליטיקאי, כל פוליטיקאי שהוא אידיאולוג יכול לבחור מאיפה הוא רוצה להשפיע, בין אם זה מפלגת השלטון או ממפלגת הימין האידיאולוגית. אני חושבת שזה אתגר אדיר לעמוד בראש גוש המפלגות האלה, ואני מאוד מקווה שבבחירות הקרובות אנחנו נשיג מספר דו ספרתי של מנדטים, כי הציבור צריך להבין, העניין הוא מאוד פשוט. אם שמעתם מה שאמר בשבת דוד ביטן ברעיונות שונים שהוא נתן, הוא אמר שהליכוד בוודאי רואה את אמיר פרץ כשותף מרכזי לממשלה וגם את גנץ. לכן מי שרוצה ממשלת ימין, בוודאי מישהו ימין חילוני אידיאולוגי, בוודאי כל מי ששייך לציונות הדתית, על כל גווניה, זרמיה ותת זרמיה, הבית שלו זה בימינה, כי כשמצביעים לנו בעצם גם מצביעים לנתניהו כראש ממשלה, אבל גם מבטיחים ממשלת ימין. ובכל זאת, אז בעצם מצביעי ימינה רוצים לדעת למה להצביע ימינה, כשאת בעצמך, יושבת ראש המפלגה, רצית ללכת לליכוד. תשמעי, זה שאחרי הבחירות אני שקלתי את דרכי, זה דבר שהוא לגמרי לגיטימי. זה הייתה ברירת מחדל בסופו של דבר? ושוב אני אומרת, לא, אני את לא הקשבת למה שאמרתי לך. אמרתי לך שאני במשך מספר שבועות ניסיתי להגיע עם בנט להסכמות. בשנייה שהגעתי עם בנט להסכמות, בשנייה שהוא קיבל את עמדתי, הלכנו בכל הכוח, לקחתי את רשות הימין החדש ופעלנו לאיחוד. זה נכון שבדווח הזה בדקתי עוד אופציות, ואני חושבת שזה דבר שהוא לגיטימי לחלוטין. יש פוליטיקאים טובים ואידיאולוגים גם בליכוד. אז על פי הדיווחים, הנהג שלך הציע בשמך לסביבת נתניהו, עזרה מול מנדלבליט. תשמעי, זה קשקוש. את דיברת עם הנהג שלך על זה? זה קשקוש, זה לא היה ולא נברא, בוודאי לא מצידי. אם מישהו הציע דבר כזה, זה לא היה על דעתי, לא בידיעתי. וכל מי שגם קצת מבין איך הדברים עובדים, יודע שמנדלבליט הוא אדם ישר והגון ומקבל את ההחלטות שלו במסגרת החוק והראיות. גם שר משפטים בהווה וגם שר משפטים לשעבר לא מתערב בתיקים פליליים. יש חומה סינית ועל העניינים האלה לא מדברים. וזה לא קצת מוזר שמישהו בסביבתך פועל בצורה כזאת? תשמעי, אני לא יודעת מה כל אדם אומר ומי אומר מה ובשם מי. דבר כזה, אם הוא נאמר, לא נאמר על דעתי, בדקת לא אם בידיעתי. הוא נאמר? בדקת שוב מול אני אומרת, לא, דבר כזה, לא נאמר, אם הוא, לא נאמר על דעתי ולא בידיעתי, זה דבר שהוא אפילו בדיחה ולא מתקבל על הדעת, מי שמבין איך העניינים עובדים. ודאי, ולכן זו השאלה. למה הוא העלה את זה על הדעת שאת תסכימי לכזה דבר? אני חוזרת ואומרת, אני לא יודעת אם הדברים האלה נאמרו. אם הם נאמרו, הם הבל הבלים, הם לא בידיעתי ולא על דעתי. אז גם הבוקר פרסמו שהליכוד מתכוננים למתקפה אישית נגדך. איך מתכוננים לזה? יש לנו צוות קמפיין. אני מאוד, קודם כל אני מאוד מקווה שהליכוד לא יתעסק איתנו, כי אנחנו השותפים הטבעיים של הליכוד, אלא שיתעסקו באמת עם הבעיה המרכזית של הימין, שזה מפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה. הציבור הדתי-לאומי והציבור הימני צריכים להבין שכל הצבעה למפלגה שלא עוברת את אחוז החסימה, זה כמו הצבעה למפלגת שמאל. אין הבדל. בסופו של דבר, כל מנדט יקבע אם תהיה ממשלת ימין או לא. והליכוד, אם הוא באמת רוצה להקים ממשלת ימין, צריך לקחת את המשאבים שלו ולא להשקיע, לא להשקיע אותם נגדנו, אלא להסביר לציבור שאסור להצביע למפלגה שלא עוברת את אחוז החסימה. אני גם מצפה מהליכוד שיפנו על מנת להגדיל את הגוש, ולא לנסות לחרסם בנו. אני חושבת, שוב, שמי שרואה אותנו, מי ששומע אותנו, הגולשים של אתר כיפה, מפלגת ימינה זה בוודאי הבית שלהם, זה המקום הטבעי ביותר. אני חושבת שמי שרוצה גם מפלגה עם אידיאולוגיה ברורה, גם מפלגה שמבצעת. אצלנו, גם אני במשרד המשפטים, הייתה לי גם אידיאולוגיה וגם ביצעתי אותה. אותו דבר בין במשרד החינוך, אותו דבר סמוטריץ', אותו דבר הרב רפי. אנשים שמבצעים,
זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. היו שנים רבות שהימין היה בשלטון, אבל בעצם לא עשו שום דבר. וצריך לזכור גם שנתניהו לאורך שנים תמיד העדיף שותפות עם השמאל. בין אם זה אם ב-2009 הוא קודם כל לקח את אהוד ברק והשאיר את האיחוד הלאומי בכלל באופוזיציה. ב-2013 הוא לקח קודם כל את ציפי לבני, איתה הוא חתם הסכם קואליציוני ראשון, נתן לה תיק המשפטים ורצה להשאיר את הבית היהודי בחוץ. אז איך אתם באמת מוצאים את עצמכם כל השנים האלה לא שותפים טבעיים? למה הוא לא הולך נגד החרדים? למה הוא לא הולך באמת נגד מפלגות אחרות? אלא באמת דווקא על ימינה, דווקא על מפלגת הציונות. תראו, הליכוד רגיל שבמהמנדטים שלנו יש לו איזשהו מאגר קולות שהוא יכול לשאוב במקום לנסות להגדיל את הגוש. אז אני פונה כאן לציבור המצביעים שלנו, אנחנו היום במנדטים, בסקרים עומדים על 11-12 מנדטים, אני פונה לציבור המצביעים שלנו, תנו לנו את הכוח, אם אנחנו נהיה קטנים, תקום ממשלת שמאל, נהיה לא משמעותיים, לא נוכל לבצע דברים חשובים. תנו לנו את הכוח לבצע אידיאולוגיית ימין אמיתית, לחזק את הזהות היהודית, לחזק את השמנות במערכת המשפט, לעשות שינויים במדיניות הביטחון, לפעול למען כלכלה חופשית וליברלית. תראי, בתחום הכלכלי, רק אנחנו בעצם יכולים באמת לפעול למען כלכלה חופשית וליברלית. הליכוד אין מה לעשות. יש בו בסיס כוח גדול של ההסתדרות, של הוועדים החזקים. רק אנחנו בעצם חופשיים מהדברים האלה ויכולים לפעול לשם זה. כן, אני חושבת שגם צריך לחשוב איך עוזרים באמת לאדם הקטן, שלא מסוגל לגור בדירות פאר, והוא באמת זקוק למדינת רווחה. על זה לא נתתם את הדין ב... נתנו גם נתנו, סליחה. אנחנו בדיוק מדברים... בנט בתוכנית הכלכלית שלכם מדבר על שוק חופשי ויותר ויותר להוציא את השוק לחוץ הרגולציה, אבל אף אחד מכם לא מדבר, אז מה עושים מול מדינת הרווחה, מול העזרה לאזרח הקטן? שוק חופשי עוזר לאזרח הקטן. ככל שהכלכלה חזקה יותר... כשהבן אדם פריבילגיות, כשהבן אדם זקוק... לא, סליחה, זה טוב שאתה העלית את זה. אני רוצה להגיד לך שני דברים. קודם כל, ככל שהכלכלה חזקה יותר, גם האזרח הקטן מקבל יותר. ככל שהמדינה חזקה יותר, הכלכלה יותר חופשית, יזמים יכולים לפעול. הילד במדינה שלנו, היזמים מאוד חזקים, אבל האזרחים מאוד קשה להם לגמור את החודש. שנייה, תני לי לסיים. יש צמיחה וכולם נהנים ממנה. בעניין האוכלוסיות החלשות, אין מישהו שיותר מאיתנו דאג לאוכלוסיות חלשות. אני כשרת משפטים עשיתי רפורמה מדהימה בהוצאה לפועל, וייסעתי מסלול הפטר, לחייבים מוגבלים באמצעים, אדם שאין לו כסף להחזיר, אדם שנמצא כל החיים בתוך המעגל האכזרי של ההוצאה לפועל, קיבל את חייו בחזרה, יכל לקבל הפטר מחובותיו ולחזור למעגל העבודה. את יודעת, לא מזמן הייתי בקריית שמונה ועצרה אותי איזושהי אישה מבוגרת, ואמרה לי, את הצלת את חיי. אמרתי לה, איך הצלתי את חייך? אז היא אמרה לי, בזכותך קיבלתי הפטר מהחובות שהיו לי, לא היה לי שום סיכוי לשלם אותם, גם אנשים ידעו את זה, ואת החזרת לי את הסיבה לחיות. אלה דברים חברתיים ואנחנו עושים כאלה המון, רק שפחות מדברים עליהם בתקשורת, אז אני שמחה שהעלית את זה. אז באמת בקשר למפלגות הקטנות שכרגע לא עוברות את אחוז החסימה, ככל שנתקדם לבחירות, יש סיכוי שתדברי ממש עם איתמר בן גביר ומשה פייגלין שלא התמודדו? אנחנו כבר אמרנו את דעתנו, תיאת, מילה שלי לאיתמר או למוישה, אני לא חושבת שיכולה להשפיע. אולי כן. אנחנו מסבירים לציבור שאנחנו נמצאים בבחירות קריטיות, צריך להבין את זה. אנחנו הולכים לקראת תוכנית טראמפ. לראש הממשלה יהיה מאוד קשה לעמוד מול הנשיא טראמפ, כי הוא נשיא טוב ואוהד, ושנשיא שעוזר למדינת ישראל. ולכן אנחנו חייבים להיות חזקים ונחושים, ולהיות עמוד השדרה האידיאולוגי של הממשלה. אם הקולות של הימין יזעקו שוב על מפלגות שלא עברו את אחוז החסימה, כמו ב-92, השמאל יכול לעלות לשלטון. גם בבחירות הקודמות ראינו ששבעה מנדטים הלכו למפלגות שלא עברו. אנחנו לא עברנו שהיינו בסקרים 6-7. אז מפלגה היום שהיא 2% בסקרים או 1.5%, אין שום סיכוי בעולם שהיא תעבור. לכן אני קוראת לציבור ששוקל להצביע לאותן מפלגות, תתפקחו, אנחנו נמצאים ברגע קריטי למדינת ישראל, בואו תנו לנו את הכוח, אתם לא תצטערו, ואני לגמרי מאמינה שאפשר להקים גוש ימין של 61. אז את בעצם מדברת שאתם תהיו הגוש האידיאולוגי, אתם תהיו הלב האידיאולוגי, כשאתם הייתם בממשלה, גם ככל שהלכה הסלמה בדרום, לא נעשה שום דבר,
קראתם לכנס קבינט, נתניהו לא הקשיב לכם, קרו הרבה מאוד דברים, את אומרת, עכשיו אנחנו נהיה הגוש האידיאולוגי, עכשיו אנחנו נפעל כדי שהימין יפעל, יהיה בשלטון, ושהימין יבצע את האידיאולוגיה שלו, מה יהיה ההבדל בין מה שהיה? תראי, כשהיינו ממשלה, עשינו כל מה שיכלנו, עם 8 מנדטים, עם 8 מנדטים, את לא יכולה לשלוט בתיק הביטחון, בתיק האוצר, בתיק החינוך, בתיק המשפטים, אבל אפשר להתפטר. מה שעשינו, שמי, מה שעשינו, במה שאני עשיתי במשרד המשפטים. ליברמן אולי צדק שהוא התפטר? שנייה, ליברמן עמד במילה שלו? ליברמן קיבל את משרד הביטחון, לא הצליח ליישם את המדיניות, ולכן התפטר. אנחנו מקבלים משרדים, אנחנו מנסים לבצע את האידיאולוגיה שלנו במשרדים האלה. זה מה שאני עושה במשרד המשפטים. לראשונה מונו שופטים שמרנים לכל ההוקרות, אני מזמינה את כולם, תסתכלו בדף פייסבוק שלי, שמתי כתבה של כלכליסט, מה שנקרא, אנשים אומרים באופן מלא, באופן ברור, וחד, איך בית המשפט העליון השתנה. כל הנושא של ההסדרה של ההתיישבות ביהודה ושומרון והכלים המשפטיים שאיתם אנחנו מטפלים בהתיישבות ביהודה ושומרון, הכל השתנה. בין משרד החינוך עשה אין סוף דברים. יש המון המון דברים שאנחנו יכולים לעשות במסגרת משרדים שאנחנו מקבלים. אנחנו לא יכולים כשני שרים בקבינט להשפיע על כל המדיניות הביטחונית, על שר הביטחון, על ראש הממשלה ועל כל צהל. זה לא עובד. אם מחזיקים את תיק הביטחון, אז בוודאי צריך לעשות את זה. אבל אם לא, ההשפעה היא מוגבלת. איילת, ברגע שליברמן יצא מהממשלה, ברגע שנייה, מה שבנט עשה בצוק איתן, בעניין המנהרות, ומה שהוא עשה בעניין, שהוא עצר את שחרור המחבלים, זה דבר מאוד מאוד חריג, דבר מאוד מאוד יוצא דופן, כדי שנוכל לעשות דברים כאלה, אנחנו צריכים כוח פוליטי. אבל הילד, ברגע שליברמן יצא מהממשלה, לכם היה את הכוח ביד. אתם יכולתם לעשות משהו ובחרתם להישאר בממשלה, יכול להיות שיכולתם להזיז דברים באמת, יכול להיות שהיה בידכם את הכוח. את כל פעם אומרת שהיה לכם רק 8 מנדטים. ברגע שליברמן עזב, היה לכם הרבה מאוד כוח, לא ניצלתם אותו. אני מזכירה לך שתיק הביטחון היה בידיים של ראש הממשלה, הוא זה שניווט את הקבינט. תיק הביטחון היה אצל ראש הממשלה, הממשלה כולה יכלה ליפול אם אתם הייתם בוחרים בזה. אם הייתם מקיימים את האולטימטום שאתם נתתם. הוא זה, שנייה, ראש הממשלה הוא זה שניווט את מדיניות הביטחון, הוא זה שכרגע מנווט את מדיניות הביטחון. כדי לשנות דברים צריך מנדטים, צריך כוח וצריך לעמוד בעמדות שמשפיעות על הדברים האלה. אני יכולה להגיד לך שבנט ואני כשרים בקבינט, בכל ישיבת קבינט שעלה הנושא הפלסטיני, דיברנו על העובדה שמשפחות המחבלים והמחבלים בכלא ממשיכים לקבל כסף. בסוף זה סדרי עדיפויות של מערכת הביטחון. אם יהיה שר ביטחון נחוש, ומערכת הביטחון תחליט שהיא רוצה לעשות סוף להפקרות הזאת, שמחבלים יושבים בכלא ונעים עשירים, אפשר יהיה לעשות... אז בואי, תלמדי אותנו, מה האינטרס של מערכת הביטחון? למה ממשיכים להעביר להם? תשמעי, זה עניין של סדרי עדיפויות, כמו שאני מסבירה. אם יהיה ראש למערכת, שר ביטחון, שיקרא לכל ראשי המערכת ויגידו, זהו, החגיגה נגמרת, אתם שמים את כל היכולות שלכם על פתרון לבעיה, אנחנו נפתור את הבעיה. מדינה שיודעת לחדור לארכיון הגרעין האיראני בטהרן, יכולה גם לעצור כמה אלפי שקלים שמגיעים לכל רוצח בכלא. אוקיי. בואי נדבר קצת על מה שקורה בתוך המפלגה, בתוך הרשימה שלכם. כשנפתלי בנט הנהיג את המפלגה, הוא החזיק מאוד מאוד קצר את כל המתמודדים, בין אם מהאיחוד הלאומי, בין אם מהבית היהודי. אף אחד לא הוציא ציוץ בלי אישור ממנו. וזה נראה שעכשיו כל אחד איש הישר בעיניו יעשה. סמוטריץ' אומר ככה, זה אומר ככה. קודם כל זה לא מדויק, בתור כתבת באתר כיפה צריכה לדעת את ההיסטוריה. הרבה מאוד חברי כנסת דיברו על דעת עצמם בעבר וגרמו גם נזק משמעותי לקמפיינים. אחת התקלות הגדולות ביותר הייתה באתר הזה. תמיד בקמפיינים יש גם התבטאויות שהן פחות מתוכננות. סך הכל אני מאוד בעד משמעת קמפיין. סך הכל, החברי כנסת וראשי המפלגות... מקשיבים לך, הם עובדים מאוד, דרך מאוד, מה שאת אומרת? כן, מאוד מאוד את מסוכנים. את מנהיגה את הקמפיין? בוודאי, אני מובילה את הקמפיין, כל המסרים מתואמים איתי. אני חושבת שכל ראשי המפלגות עושים עבודה מצוינת. לפעמים יש תקלות, לפעמים יש חריקות, תמיד זה קורה בקמפיין. לכל אחד יש פליטות פה, לכל אחד יש מעידות, אבל סך הכל הקו הוא נכון.